שבת שלום! בגמר זל! ייי, אנשי אמן! חג פורים שמח! אני רוני. אני עידו. אני שירה. אני עומר. והיום אנחנו נלמד אתכם איך לקלוע חלה. אבל לא סתם חלה, חלה צבעונית. איזה צבעים יש לך רוני? לי יש, נראה לי זה אדום, לא? לא, אבל לא. מה? איזה צבע זה? אולי כתום? מה אתם אומרים? לא. לא. אולי ורוד? לא. לא, לא. אז איזה צבע זה? אתם יודעים? איזה צבע? ירוק! ירוק! לי יש כחול. לי יש סגול. ולי יש כתום. אז יאללה, בואו נתחיל. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה לקחת כדור ולהתחיל לרדד אותו. לרצועה ארוכה, ככה בידיים. לגלגל, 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 לגלגל ולגלגל. לגלגל ולגלגל. ככה באמת שיהיה כמו נחש ארוך. כן, כמו נחש. ואימון לידיים. ארוך. כמו פסטה. אפשר גם על השולחן, אם קשה לכם באוויר. זה קשה. מומלץ שהבצק יהיה בטמפרטורת החדר. טאדה! אוקיי, עוברים הלאה. אוקיי, עכשיו שלב קליעת עצמה. אוקיי. בואו נשים את כולם ביחד. מחברים בפינה, בלמעלה. כולם ביחד. אוקיי, עכשיו. מתחילים מהקצה, הכי ימני. מעבירים אותו מעל השני, מתחת לשלישי. ומעל האחרון. ככה עושים שוב. מעל, מתחת ומעל. מעל, מתחת. בזמן ששירה קולעת, אנחנו נשאיר לכם קצת שירי שישי ושבת. נתחיל בשיר קלאסי, שקוראים לו יום שישי את יודעת. והוא הולך ככה. יום שישי את יודעת. יש בעיר ומסיבה. נתנגע כל הלילה. עד הבוקר הבא. טם טם טם. עוד שיר של אריק איינשטיין, זה קוראים לו שבת בבוקר, שכולכם צריכים להכיר, והוא מתחיל ככה. שבת בבוקר, יום יפה. אמא שותה המון קפה. אבא קורא המון עיתון. ולי קנו המון בלון. שבת שלום ושבת שלום. חג שמח.